Good evening, Europe. This is the Israeli entry for the 2024 Eurovision Song Contest, Hurricane. Write all my symphony, play with me, look into my eyes and see. אחרי שבועות ארוכים של סאגות שכללו פסילות, שינויים ואפילו הדלפות, שחררה אמש ישראל לעולם את הוריקן. כגודל הציפיות והסערה סביב השתתפותה של ישראל באירוויזיון השנה, כך גם התגובות שלא איחרו להגיע. וואו, amazing. This is really amazing. Oh, and now she is singing in Israel language. Oh, this is so beautiful. I like her voice. She matches so good with the song. לצד התלהבות גדולה של בלוגרים מהשיר, מהווידאו קליפ, הכל וההופעה של עדן גולן. Oh my god, עדן גולן, you are so gorgeous. Oh my god, so beautiful. הם התקשו לפסוח על המצב הפוליטי המסובך שבו ישראל שרויה. I'm so sad because this is not a bad song. She is beautiful, she can sing well. They want to show to others that they are poor, they are innocent, but they are not. But is real right now. If she actually sings this good life, how juries wouldn't vote for Israel just because of political issues? I think that Israel has been very smart sending this song, which is so powerful in terms of voices, which is so beautiful in terms of composition. Mm. Very powerful song, yes. Very powerful voice, good vocals. Mm-hmm. Yeah, man, this is gonna place high. It's gonna be high. Unless, you know, people vote because of the situation, people might not vote for them. That's a different story then. ושימו לב לפוסט הזה של בלוגרית שוודית, שמעתי את השיר הישראלי והוא מנצח את כל השירים בתחרות, הוא הולך לנצח למרבה הצער. אותה בלוגרית מתכוונת ברצינות לדבריה ומדגישה בסוף הפוסט, אתם לא מבינים כמה שנאה יש לנו השוודים כרגע לישראל. יש כאן מאבק על קיומנו, יש מאבק קיומי, ובין היתר זה גם שהקול שלנו יישמע. ובתוך כל זה ניצבת זמרת שנתנה את כולה, עדן גולן, כבר מודעת היטב למשימה שיש לה במלמו שוודיה בעוד חודשיים. אני לא נאיבית, אני יודעת מה קורה בעולם, אני יודעת מה התגובות כלפינו, אני יודעת מה המציאות לצערי. אני לא אתפקס בכל זה, אני באמת, כל מה שחשוב לי זה לתת את הביצוע הכי טוב, לצג אותנו בכבוד, וזה כל מה שמעניין אותי. כשבאיגוד השידור האירופי דרשו מישראל לשנות את המילים, היוצרים אפילו לא ידעו לאילו מילים בדיוק התכוונו שם באירופה. היה פשוט נפסל. אז איך ידעתם מה לשנות? היינו צריכים לנחש. חושה פנימית. ממש ככה. השיר מספר על משבר אישי שממנו צומחת תקווה, אבל החיבור למצב הרוח הלאומי שלנו אחרי 7 באוקטובר הוא די ברור. זה אמיתי שאני בוכה מהשיר האירוויזיון. פתאום עלה לי כל 7 באוקטובר והיום, אמא, זה שיר מרגש ומאמן. בטבלת האימורים ישראל עומדת כרגע במקום השמיני בדיוק כפי שהיה לפני חשיפת השיר. גם בטוי אמרו לנו אין לכם סיכוי, אמרו לכם זה אנטישמים, ובסוף בסוף יש שיר נהדר ויש זמרת נהדרת ויש שיר שהוא מלא רגש, ודרך אגב גם קיבל הרבה פוקוס, ואני לא בטוח שזה כל כך גרוע, אי אפשר לדעת לאן זה ילך. עם שיר מעולה וזמרת מצוינת, נקווה שבאירופה לא ייתנו לפוליטיקה להשתלט על האירוויזיון. תמיד אתה משאיר לי אור אחד קטן.